כאן שמרית מ-ADHD Shop. אני רוצה להציג לכם את אוחז הטריפוד. אוחז הטריפוד נראה בצורה כזו, העיפרון נכנס באמצע. אפשר להשתמש איתו גם עם סכום, ועם כל דבר שצריך בעצם לאחוז, ללמד ילדים לאחוז. השקע הגדול מיועד לאגודל, ושתי האצבעות האחרות נכנסות באופן טבעי לחורים האחרים. וזה ממקם את האצבעות בצורה מאוד מדויקת לאחוז נכון כלי כתיבה.